בבוקר של יום ראשון מדווחים הפלסטינאים על 4 הרוגים ו200 פצועים. ההלוויות של ההרוגים הפלסטינאים מסתיימות בצהריים. אלפי אבלים מתחילים לצעוד לכיוון קבר יוסף. בדרך הם עוברים מתחת לתל ארס. שם בתצפית נמצא הפיקוד הבכיר של צה"ל שרואה את הסכנה מתקרבת. איזה מטומטם אחד שישב במבצעים של מג"ב, כל הזמן מתקשר, תשמע, 4,000, 5,000 איש בדרך אליכם, וזהו, נתראות בהם. ככה העביר את הדיווחים. את שומעת את זה, אתה רואה, ריבונו של עולם, איפה אנחנו נמצאים. סוואד העלה אותנו לכוננות, אמר לי, תיכנס לחדר מגורים שזה היה ליד המטבח ואני הכי קרוב, אני הכונן להעיר את המשמרת אם יהיה משהו. מה שאני זוכר שהערתי את מדחת, הוא לא רצה לקום כי הוא היה עייף, אז תפסתי לו את הסדין ומשכתי אותו, אמרתי לו קום ככה בכוח. אז חיבק אותי, אמר לי יאללה טוב יהיה בסדר, נתנו כל אחד לשני נשיקה, הוא הלך לעמדה, זו הפעם האחרונה שהייתה לו. רבע שעה מאוחר יותר, כל 12 החיילים נמצאים בעמדות שלהם, ממתינים. תוך כדי שאנחנו מכבים שרפות ושומרים על זה שלא ייכנס אף אחד וסופגים אבנים, אז אני שומע ירי. ברגע שמדובר אבנים בקת"בים זה רגילים, אבל מקרה של ירי עלינו לתוך הקבר זה כבר שינוי משמעותי מאוד בתפיסה. צלקים יורים עליך. אתה יוצא מחרית ירי, אתה רואה מישהו איזה עם נשק, אתה יורה בו, אתה נכנס למטה מתחת חרית ירי, ובתוך חרית ירי כבר 3-4 כדורים נכנסים. לקחו את הקלצ'ניקוב, לבשו אזרחים, הוא מחבל, הוא לא שוטר פלסטיני, אבל אני מכיר אותו בפנים, אני רואה, עבדתי איתם חצי שנה, כל שוטר פלסטיני אני מכיר. המשכנו לראות כבר, ראינו כמה אנשים שמנסים להיכנס. אז המשכנו. למה אתה צוחק? לא, זה שאלה על כל כך, איך להגיד את זה? אינטימי כזה. הקבר מוקף בבניינים גבוהים, שמהם יורים הפלסטינאים הישר אל החיילים שבעמדות. המפקדים שבתל ארס רואים את הירי. הם מגיבים בירי מועט של צלפים מהתצפית, שלא מצליח לנטרל את הפלסטינאים החמושים. זה כמו סרט, שאת רואה סרט וכל הזמן חוזר תסריט בראש. זה בדיוק ככה, אני זוכר רגעים מהמקרה עצמו. מתחילתו היה שקט, הוא כונס לתוך העמדה, לא דיבר שום מילה. ופתאום אני רואה אותו אחרי שהוא קורא בערך בתוך העמדה, ואני מאחריו. זה בדיוק 3:15. ואני מרגיש אותו בכוח נזרק עליי ונופל אחורה על הגב. אני הסתכלתי לצד שמאל וראיתי שהוא נפל. בזמן שהוא נופל ראיתי אותו. ואז אני בא ושואל אותו מה קרה, ואז הוא אומר שהוא לא יכול לנשום, ואני מסתכל, ואז אני רואה שהוא נפגע בצבא. ופתחתי את השכפות עד הסוף, ואני רואה צד ימין, כולו בדם. ואני רואה, אני פשוט... אני לא אשכח את הרגע הזה.
אני זוכר שהיא אמר לי שהיא לא יכול לנשום, תוריד לי את השכפוד, ואז אני מוריד לו את השכפוד, ותוך כדי אני קורא לה פרמדיק שיגיע. הגעתי, הוא שכב על סוואד, חור כניסה של קליה, מה שהסתבר מאוחר יותר כקליה, בחזה בצד שמאל למעלה מתחת לעצם הבריח, חור יציאה מאחורה בגב בצד ימין, 9-10 סנטימטר נמוך יותר. עיניים סגורות, הוא ככה נושם בכוח, אתה פשוט רואה בן אדם אתה יכול אמרתי לסוואד, תשמע, פצוע הזה הוא פצוע קשה. אין לנו כאן יותר מדי משחקים, זה לא או כן או לא, זה פצוע קשה. תודיע הלאה שאנחנו צריכים פינוי ופינוי מיידי. אסמאעיל סוואד מדווח על הפציעה הקשה של מדחת לפיקוד שיושב על התצפית בתל ארס. בחדר הפיקוד נמצאים באותו זמן יצחק איתן, אלוף פיקוד מרכז, בני גנץ, מפקד אוגדת יהודה ושומרון, סגן ראש השב"כ, יצחק דדון, מפקד מג"ב, ויוסי אדירי, מח"ט שכם. ואז המח"ט אומר לי, גג, תוך 40 דקות, חצי שעה, מצב והם מפנים את הפצוע. אמרנו לו, נפצעת, אנחנו כרגע מנשימים אותך, אנחנו יודעים שזה לא נעים, זה כואב, עוד מעט באים לחלץ, אתה תהיה בסדר. Московские звезды еще хочут лапы, хотя бы немного молока. И можно быть сильным, а можно быть слабой. ציפיתי שיכנסו טנקים, שיכנסו מסוקים, שיכנסו צה"ל ויעזרו. ציפיתי מאוד. כל יום היה תדריך. כל יום היו אומרים, צה"ל נכנס, צה"ל נכנס. זה נקרא כותונת פסים. כל תדריך בוקר היו אומרים לי כותונת פסים, שאם קורה משהו מפנים את קבר יוסף ובא חצי צבא ומחלץ אותנו במסוקים וטנקים. בצה"ל ידעו שאם יותקף קבר יוסף, יהיו חיי החיילים שם בסכנה. למקרה כזה הכינו תוכנית חילוץ מבצעית בשם כותונת פסים. יצחק איתן, אלוף הפיקוד, מורה לטנקים מכוח החילוץ להתקדם לקראת כניסה אל מתחם הקבר. הכנו את הכוח, הוא נערך בפאתי שכם. המטרה שלו היא כמובן להיכנס ולהתערב, להגיע עד הקבר ולהוציא את מי שצריך להוציא. זה מה שנקרא כוח כותונת פסים, זה כוח שהתאמן לזה, גם אני באופן אישי אפילו נכחתי בתרגיל גדודי שלו מספר שבועות קודם. הכוח נעצר. בצה"ל מחליטים לא להפעיל את תוכנית החילוץ כותונת פסים. מבחוץ, מהחטיבה עד לפה, זה 10 דקות בנגמ"ש. אפילו פחות, אם הוא ייסע במהירות וזה אירוע, אז הוא יביא את זה ב5 דקות, ייכנס לי בפנים. כמה אבנים יכולים לזרוק ב5 דקות? אפילו כמה יריות הם יכולים לראות ב5 דקות. על זה חשבנו, תמיד חשבנו שיבוא מישהו שיחלץ אותנו. לפתע אני שומע שהגיעו